Wow, top Z play of the game. Tango inside the pyramid. Enemy care package incoming. מסע, זה לא עושה כלום. איזה מטומטם. הייתי רק שם עכשיו, אלה עם מחסים ילכו לשם ויקחו להם את הנקודות, כי הם מגניבים. וואו, מה? What the fuck? Nu mă axăm! Protect the biohazard container. I'm trying! Whoa, whoa! Ma? Ma? Op 4 last operator standing. Hostile activity neutralize the threat. Biohazard container. So they are Whoa! וואו! איזה חזק! וואו! איזה